שבוע טוב. בשם הממשלה ובשמם של אזרחי ישראל אני שולח תנחומים לעם בצרפת ולמשפחות הקורבנות שנרצחו באכזריות אמש בפריז. אנו מאחלים החלמה שלמה ומהירה לפצועים. Israël se tient aux côtés de la France dans la lutte contre le terrorisme islamiste radical. ישראל ניצבת כתף אל כתף עם צרפת במאבק בטרור של האסלאם הקיצוני ששוטף את המזרח התיכון וחלקים נרחבים של העולם. הנחיתי את שירותי הביטחון והמודיעין של ישראל לסייע בכל דרך לעמיתיהם בצרפת ובמדינות אירופיות אחרות. במקביל ביקשתי להדק את סידורי האבטחה סביב מוסדות ישראלים ויהודיים בחוץ לארץ. זהו כמובן צו השעה. הטרור הוא התקפה שיטתית ומכוונת נגד אזרחים חפים מפשע. אין שום דבר שמצדיק את הטרור. תמיד צריך לגנות אותו, תמיד צריך להילחם בו. חפים מפשע בפריז, כמו גם בלונדון, במדריד, במומבאי, בבואנוס איירס ובירושלים. הם אינם הסיבה לטרור, הם הקורבנות של הטרור, ויותר ויותר של טרור אסלאמי עולמי. אני אומר שנים רבות שהטרור האסלאמי תוקף את ישראל ומדינות אחרות כי הוא פשוט רוצה להשמיד אותנו. נקודה. יש לראות בהתקפה על כל אחד מאיתנו כהתקפה על כולנו. יש לגנות ולהילחם בכל מעשה של טרור באופן שווה. להילחם בטרוריסטים באמת מידה אחת, ללא היסוס ובנחישות. אני קורא לעולם התרבותי כולו, זה הזמן להתאחד כדי להביס את מגפת הטרור העולמי.